Un jour, et pas avec la tapette, tu vois, pour des enfants, même pas. Mort. Qu'est-ce que tu réserves? Tu dis la rambati azot, zambati a tova meo. Zé, un ambati ot kaela, yon, c'est tout avec le plastique. לזרוק ולחדש. אוקיי, אבל... ואז היו בונים להרבה זמן. אבל גם מורכב, צריך לפנות, צריך לשבור, זה צנרת. למה? כשאני אגיע לשיפוץ כללי של כל הבית, אז נגיע לזה יום אחד, אבל לא עכשיו. תשמעי, תראי זה יופי. כמו חדש. אמבטיה היא טובה, איכותית, זה אמבטיה תציקה. לא עושים אמבטיות כאלה. היום הכל פח. פח או פלסטיק. אדוני, מה אתה בודק? הנה? זה לא ספורט, זה אולי איזה חתיכת אבק. ננסה להרים אותה עם הפינצטה. וטיפה לצבוע. תשמע, קשה. כמובן... כמה שאפשר, אבל אתה לא במקום סטרילי שאתה יכול ב-100%, אבל כמה שאפשר, אין ספק. עכשיו, אם היינו סוגרים את החלונות וזה, היה מגיע אבק והיית רואה כמו נקודות. אבק. רק מתוך ניסיון, וזה נורא מעצבן, אתה עובד קשה. אתה רוצה לראות גימור טוב, האבק הזה מעצבן. אז עדיף, זה חצי שעה, שעתיים סגור, אחרי שעתיים כבר אפשר לפתוח. אחרי שעתיים מחלשים את הדלת? או לקנות את זה. מה שעושה? אותו דבר, אם את מחליטה לשפץ את האמבטיה, את יכולה גם לחשוב על עלות של לצבוע, זה גם עוד אופן, שזה יהיה ברמה כזאת. ואז את קונה פס, יש פסים של אבן, מאבנים מאוד יפים, טורקי, זה זהב, כסף, ואת שמה פס יפה, וזה צבוע לבן, וזה, כאילו יש לך אמבטיה חדשה. וזה בגרושים ביחסית ל... לשבור וצמר את זה, זה. עדיין זה זול, נצטרך. או לשבור, לא לשבור. אם את מחליטה לעשות, תעשי הדבקה. על הקרה. מה, אני... מה, אני אדביק קרמיקה על קרמיקה? נכון. כן? כי זה חתיכת תוצאה לשבור את הקרמיקה. את צריכה לשבור, ופתאום הצנרת להחליף, גם אם בשבת לא תחליף את הצנרת. נכון, זה שיעור, אני, זה היה... אז את משרשת. זה להחליף את הצנרת. אם הצנרת פה טובה, אז אולי עדיף להדביק, או לצבוע או להדביק. אמרתי לך, זה